טוב, ממה שהבנתי, זה משחק שצריך פשוט לצאת מהתחנת רכבת. מה קורה, אח יקר? מה נשמע אתם, אחי? כאילו, אני מבין את הרצון לאחוז בשיער שנשאר לך אם אתה מתחיל להתקרח, אבל אחי, תוריד את זה, בשלב הזה זה כבר לא מחמיא לך. אני אומר בואו נלך אחריו, אני צריך לצאת בתחנת רכבת, אח יקר נראה שהוא יודע מה הוא עושה. אתה יכול לקחת אותי הביתה? אתה נשאר פה? אני אמשיך קדימה. Keep left. זה לא הכיוון הנכון, left? מי הטמבל ששם פה את השלטים? אני לא מבין. איך אני לעזאזל יוצא מכאן? Keep left? עכשיו הבנתי. Keep left. אני הלכתי הפוך. אז אני המטומטם. מה קורה, לארי? אתה עדיין ממשיך ללכת? אח יקר תקוע באותו הלימבו כמוני. הנה, ואז קיפ לפט ואני צריך פשוט אוקיי, הבנתי. אז הלכתי פשוט מלא פעמים אחורה. אוקיי, זה כבר לא שגרתי בשלב הזה. אני יודע שאתה מנסה לעשות גם אור הפארם, אחי, אוקיי? אני מבין אותך. תראה איך אני לבוש. אבל אתה פשוט כאילו יוצא מכל פינה כל פעם, ואתה פשוט מתעלם. קל לך לעשות את זה, לארי? הנה, זה משהו שונה. אקזיט זירו. אני מניח שהיציאה זה יציאה, זה לא באמת משנה, נכון? אקזיט 1? רגע, אוקיי, אני ממשיך, ואז אני אגיע ל8, אוקיי. והנה, הטמבל הזה יבוא עוד פעם. יש פה מדרגות, לא שמתי לב אפילו. אקזיט 0, יאללה, יוצאים מהתחנה. נגמר המשחק! הצלחתי לברוח מסבידור מרכז תל אביב. מה עשית, תעצור מיד. מה עשית, מה אתה חושב שאתה עושה? לא, אתה לא בורח לי הפעם. הפעם אני יושב ומתחקר אותך. אני לא כמו הדמויות האלה בסדרות שלא שואלים שאלות. אני שואל אותך הכל. איפה אני? למה אני פה? למה אתה מתעלם ממני? כאילו זה היה נראה כמו יציאה. אוי, זה כבר פחות שגרתי? קלאסי הומלס בתחנה המרכזית. אני חושב שאני אלך אחורה. אוקיי. אקזיט 2, בוא נראה. איך צריך הוא בייסיקלי ערום, כן, זה הרבה יותר אני לא יודע איך זה עובד אפילו. נראה לי ראיתי פה משהו וקלטתי את זה ברגע האחרון ועכשיו אני קצת מפוחד. הנה, אקזיט 2. אוקיי, אנחנו מתקדמים קצת, אוי, אני לא אוהב כזה, הלב שלי לא עומד בזה. למה חשוך מאחורה? זה אומר שאני צריך לחזור אחורה? לחזור אל החושך? אתה הולך אל מימד הצללים? בלי להניד עפעף, אח יקר לא מפחד משיט. נראה לי ממשיך קדימה. אוי, לא, זה נחמד מאחוריי, פאק, היצור של התחנה המרכזית. זה המנהל של התחנה הולך לתפוס אותי. אקזיט 8! מצאתי את היציאה! אני מת, אשכרה. אחורה זה לא, אבל... אני כל כך מבולבל. וממש ליד המדרגות היה רשום 0. הם תפסו אותי. אוקיי, אז אני אשים לב. עכשיו באמת נשים לב לפרטים הקטנים, אין מה לעשות. נגיד, זה מרגיש לי לא שגרתי, אור הגיהנום, ולכן אני אחזור אחורה הפעם. 12-19. אוקיי, אני מרגיש עכשיו שכשאני רואה את השמיכתה מהוונט, זה קצת פחות רגיל. הכל טוב בתקרה פה. זה מעבירים את... עכשיו תקנו אותי אם אני טועה. יש לי תחושה מצחיקה שזה לא היה פה לפני. היית מאחורי, אתה יכול להפסיק להשתגר אחי? גם פה אני צריך אחורה? ואני מפחד מהחושך. זה הביל אותי ממש. אבל עשיתי חכם, הלכתי חזרה אחורה. אוקיי, אני באקזיט 3, אז אנחנו סבבה. למה יש אנומלי כל פאקינג מסדרון עכשיו? בואו נמשיך. עכשיו מפה... הוא לא רץ לפני זה. לא אחי, אני מכיר את הגישה, אני מכיר את התחושה הזאת, אוקיי? אני הייתי כבר בפאקינג רציפים של התחנה המרכזית וראיתי הומלס פשוט... עכשיו אתה נורמלי? אתה מאופס? אל תהיה חצוף.
לא, לא, איך טעיתי? המנורה? פאק! איי, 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 קרמבה. לא שמתי לב, היה לי פרוגרס כזה טוב. לא הבנתי מה צריך לעשות, לשים לב כשדברים משתנים. הנה, נגיד פה זה לא היה לפני. זה פוסטר שלו. אוקיי, אני הבנתי, אתה לא פוסטר אמיתי, אני הולך אחורה. למקרה ולא שמתי לב. מישהו ממש אוהב איפור. אני קצת... הפוסטרים נראים לי סבבה. אתה נראה מכוער כרגיל, וזה נראה לי בסדר. לא, לא, לא. לא, לא, לא. לא, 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 לא. אני אלך אחורה ברשותכם. וואו, זה היה נורא והיום. אני הרגשתי את זה כאילו מה? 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 עומר הנורה? מה זה עומר הנורה? רגע, שנייה, תסבירו. אתם אומרים לי עומר הנורה וקלירלי אני לא מבין. אז תסבירו לי מה זה אומר עומר הנורה בזמן שאני דוחף עוד צ'יפס. אוי, שמתי לב אלייך! שמתי לב אלייך לבת זונה! איזה מלך אני, אוקיי. מרגיש לי תקני. מרגיש לי מאוד תקני. הידית? פאק, אשכרה. אוקיי, וואו, איזה מזל, איזה מזל. אנחנו גוד צ'אט, קדימה. 7, בום. יש. אוקיי. No smoking. אוקיי, זה תקני. זה תקני, כל אלה תקניים. רגע, ידיות, אוקיי, אבנטות, אוקיי. פאק איט, אני ממשיך קדימה. יש. אוקיי, אנחנו ב8. חייבים להיות חדים, צ'אט. חייבים להיות על זה. אני מסיים את זה עכשיו. מה יש לך ביד? מה אתה מחזיק? אוקיי, מזוודה וטלפון. הדלתות פה אותו הדבר. קונקורס, אקזיט 8. התאריכים פה אותם תאריכים. הכלב הוא כלב, האנשים מתהלכים, האישה מאופרת, הזאת היא שומעת עומר אדם. העיניים תמיד היו ככה. אומייגאד, הם זזות! אוקיי, לא. אתם לא תתפסו אותי! וואי, מזל שאמרת לי. אתם לא תתפסו אותי, תודה רבה להתראות, ביי ביי ביי! יש! סוף כל סוף! רגע. למה אני עדיין פה? צ'אט, אני ממשיך... חשבתם שאתם יכולים לשים את הפרצוף של WD גסטר על התקרה ואני לא אשים לב. יא בני זונות. נראה לי זה עד שאני פשוט ממשיך קדימה. 8, זה בסדר. זה בסדר. הם כולם בסדר הפוסטרים. אני רוצה לראות אם יש משהו שמסתתר על הרצפה, איזה פרצוף מפחיד, איזה חיוך נסתר, איזה אהבה ראשונה, איזה כוכב שמאיר בשמיים. אבנטות זה בסדר. נראה לי טוב, כן. אוקיי. אני בסדר, אחי, הכל טוב. יש! הגענו ליציע 8! הביתה! קדימה! יש! סיימתי את זה, let's fucking go. וואלה, זה חוויה מעניינת היה המשחק הזה. זה היה נחמד. בדרך כלל כשאני בסבידור מרכז אני עושה החלפה של 5 דקות, אני לא שם לב לכל הפרטים הקטנים. זה גרם לי להעריך קצת יותר את רכבת ישראל. תודה מירי רגב על המשחק הזה.